לי, תן בי את השלווה לקבל את הדברים שהם ביכולתי לשנותם, אומץ לשנות את הדברים אשר ביכולתי והתבונה להבחין בין השניים, אמן. לי, תן בי את השלווה לקבל את הדברים שהם ביכולתי לשנותם, אומץ לשנות את הדברים אשר ביכולתי. היה לי עבודה מסודרת, משפחה, ילדים, אבל באיזשהו מקום כנראה משהו לא היה טוב בפנים, היה איזה ריקניות מסוימת, דברים שהשתבשו. סמים לא קלים, קריסטל, שזה סמים קשים. המשקל יורד, צונח בצורה דרסטית. הגוף מגיב בלחצים, מצב רוח יום אחד טוב, יום אחד פחות טוב. לצערי זו מחלה שאין לה תרופה, זו מחלה כרונית. נקודת השפל שראיתי כבר שאני עומד לאבד הרבה דברים. את המשפחה שלי, כסף, הרבה כסף. והרגשתי שאני כבר לא שולט בזה ממש. הרגשתי כבר שאיפה אני ואיפה הגבול. הקושי להיכנס לפה היה התנתקות מהמשפחה, מהחיי היום-יום שהייתי רגיל אליהם. עיתונים, טלפונים, סיגריות בהקצבה. שים לעצמי גבולות. תקחי מלפפון, תקחי קרש חיתוך, סכין, תתחילי לחתוך את הסלט. תראי, הכל מסודר, הכל מתוקתק, אנחנו מחלקות את זה לפי הימים שלנו. הייתי מכורה לכל מה שמשנה את המצב רוח. הייתי חייבת, אם לא, לא הייתי מתפקדת. חשיש, מריחואנה, אלכוהול גם, מתי שאין את זה אז אתה לוקח את זה. וזה היה יומיומי. יש לך קריזים. ברגע שאתה רוצה לעשן ואין לך מה לעשן, אתה תהפוך את העולם. אחת שמאוד עצמאית בחוץ. ובאתי לפה, פתאום אתה במקום כזה סגור, יש מלא בנות מכל מיני רבדים. תיכנס לשירותים, מלא בחורות דופקות לכם, גם רוצות להיכנס, יש את המקלחות, אין לך זמן. באיזשהו מקום את נשברת, את צריכה גם את הספייס שלך, גם את הזמן שלך. מסגרות חוץ-ביתיות מגיעים מטופלים לזמן טיפול מ4 חודשים ועד שנה, שנה וחצי. מגיעים ועושים שיקום של החיים שלהם מחוץ לבית. יש לנו בעצם 13 מסגרות פנימייתיות על פני הארץ בכלל. זה החדר שלי. אנחנו כאן 4 בנות. זאת המיטה שלי, אני רק אסדר אותה. מתוך 10 נשים נקיות, אחרי 5 שנים, סטטיסטיקה, 1 נשארת נקייה. קולטת את זה? כן, אני אחת מתוך 10 האלה, כי אין לי משהו אחר, אין לי ברירה אחרת. כאילו, יש לי ברירה, אבל בחרתי שלא תהיה לי ברירה. אני חייבת להישאר נקייה. זה לא, החיים שחייתי זה לא, אי אפשר לקרוא לזה חיים, זה גיהנום. זה הטיפול השלישי שלי כבר. באתי פה ישר מקהילה אחרת, והסתדרתי שם. אני משתמשת מגיל 14. לאחרונה בסמים קשים, קריסטל קוק. אני באיזשהו שלב, כבר בגיל מאוד מוקדם התחלתי כאילו להיות שונה מכולם, לסטות מהמסלול. אם זה לסמים, אם זה אלכוהול, אם זה גברים, כל דבר, פשע, כל דבר שהוא לא מהנורמה, רציתי לעשות אותו ועשיתי. לא פחדתי למות, התפללתי למות. כי זה סדר, רציתי למות מאוד. אבל אלוהים לא לקח אותי אף פעם, לא שעשיתי להתאבד. את מפחדת?